יופי, אז זה פעם שלישית שאנחנו מלמדים את השיעור החדש הזה, שבעזרת השם יהיה בימי רביעי בשעה 10. והנושא הוא סוגיות יסוד בחסידות, כשאני משתדל כל פעם להציג מהמגוון המאוד רחב של ההתייחסויות של מורינו ורבינו רב גינסבורג לסוגיות הללו. הפעם הסוגיה שלנו תהיה סוגיה מאוד מאוד מוכרת, אני חושב אולי בין הסוגיות הכי מוכרות בחסידות, סוגיית ההתקפיה וההתהפכה. מה זה התקפיה, מה זה התהפכה? באופן כללי, התקפיה פירושו שאדם בתחילת העבודה צריך לקפות את עצמו, לעשות את העבודה, והמטרה ודאי בחסידות, ודאי החידוש של הבעל שם טוב הוא שבסופו של דבר רוצים להגיע למצב של התהפכה. מה זו התהפכה? התהפכה זה מצב שבו הלב נוהה אחרי מה שהשכל אומר. נגיד את זה בצורה אחרת של איך שהתניא אומר את זה, שמטבע התולדה המוח שליט על הלב. יש למוח, לשכל שלנו, יכולת לקפות את הלב, הוא שליט עליו. אז הוא כופר אותו בהתחלה לעשות. למשל, ככה בעצם זה כל תהליך של למידה, כל תהליך של, נקרא לזה, התמקצעות באיזשהו מקצוע, מה שזה לא יהיה, שבהתחלה יש הרבה עבודה קשה. למשל, בן אדם שרוצה ללמוד מוזיקה, רוצה ללמוד למשל לנגן הפסנתר, כך הוא רוצה ללמוד את המוזיקה בעזרת הכלי של הפסנתר, אז יש לו הרבה מאוד שעות של התקפיה. יש הרבה מאוד שעות של עבודה מאומצת שהיא נעשית כי הוא מבין שככה צריך לעשות. זו הדרך היחידה להתקדם. אבל כמובן שהאדם שואף שבסופו של דבר השעות האלה של ההתקפיה הם יולידו התהפכה. התהפכה בנפש הכוונה, אותו רגע שבו כבר לא צריך לעשות את החזרות האינסופיות על הפסנתר של, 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 של דברים פשוטים, של איזה שהם תרגילים פשוטים שחוזרים עליהם שוב ושוב ושוב, אלא שכבר האימון, החלק של ה, נקרא לזה, שאני מתקדם, הוא נעשה כבר על ידי התהפכה, הוא כבר נעשה על ידי החפץ והמשיכה של הלב עצמו. וזה ההתהפכה. ההתהפכה הוא בעצם מצב שבו כבר לא צריך מוח שליט על הלב. אלא הפוך, יש איזשהו מצב שנקרא שפנימיות הלב שליט על המוח. שמתגלה פנימיות הלב, זה בעצם אומר שגיליתי את התענוג שלי בדבר, אני כבר יודע להתענג בדבר הזה, והתענוג הזה הוא יכול להיות הדבר שמוביל את המשך ההתעסקות שלי, את המשך העבודה הקשה. כי עדיין ממשיכה עבודה קשה, כי בן אדם רוצה להמשיך להתקדם, הוא לא רוצה להישאר במקום. אותו הדבר זה בציור, אותו הדבר זה בתכנות, אותו הדבר זה כמעט בכל תחום, במתמטיקה, כל תחום שאני יכול לחשוב עליו. כמובן שאותו הדבר זה גם בעבודת השם. היהודי מתחיל, כמו שהרמב״ם אומר, שצריך להסביר לו לאט לאט. למה הדבר הזה שנקרא תורה ומצוות, למה זה חשוב? ובהתחלה הילד צריך לקפות את עצמו, כי אין הרבה הנאה בדבר הזה. אין עדיין את רגש הלב, אין עדיין את התענוג, אז תתענג על השם. עוד לא מרגישים את זה. ובשנים הראשונות יש הרבה מאוד עבודה של התקפיה, יש הרבה מאוד עבודה שהיא נעשית מתוך מקום של הבנה, של הכרה, אבל עדיין אין שם חיבור אמיתי, עדיין אין שם יכולת אמיתית להתחבר לחומר, בגלל שבעצם הלב עוד לא נפתח, הדברים עוד לא ירדו, עוד לא התיישבו על הלב. ואני אגיד עוד יותר מזה, שבעבודת השם בחסידות זה נקרא שבאמת לא רק שהדברים לא התיישבו על הלב, אלא שפנימיות הלב לא נחשפה, והכוונה היא שאין עדיין יכולת להרגיש את מה שנמצא כבר בתוך הלב עצמו. זאת אומרת, הלב באמת רוצה את הדברים האלה. הלב באמת רוצה להתפלל, הלב באמת רוצה לשמור שבת, הלב באמת רוצה לעשות את כל הדברים. כי יש בהם תענוג עילאי, אבל זה עוד לא נתגלה. זה עדיין לא יצא החוצה.
עדיין זה יושב תחת איזושהי מעטה, תחת קליפה מסוימת, שלא מאפשרת לזה לצאת, ולכן האדם עדיין נוהג בהתקפיה. כמובן שהתהליך הזה אף פעם לא נגמר. זאת אומרת, גם כשיש איזשהו גילוי של הלב, גם כשהלב באיזשהו שלב כן מגלה את המעיין הפנימי שלו, של התענוג הזה, את המים חיים האלה שיוצאים, הרי זה טוב לזמנו, זה טוב עד הרמה שאתה מבין שיש אחרי זה עוד משהו. לעוד משהו הזה, את כבר פעם אחת עשית את הסיבוב, אז אתה כבר יודע ששווה להשקיע עכשיו את המאמץ. יכול להיות שכל פעם המאמץ הזה לוקח יותר ויותר זמן, לא פחות זמן. אבל הוא שווה, כי המעיין החדש שהוא יגלה לי בלב, הוא באמת כדאי. אני חושב שזה בעצם הנושא גם של הסיפור המפורסם של רב נחמן, הלב והמעיין, שהלב כל הזמן מחפש את המעיין. הכוונה שם בלב זה הכוונה של ההתקפיה, המוח שליט על הלב. הכוחות של המוח שמכריחים את הלב לחפש כל הזמן את הרגש הפנימי שלו, ודורשים את זה בעצם. עכשיו, זה, צריך קודם כל להבין שזה היה חידוש גדול כשהבעל שם טוב אמר את זה. זה באמת חידוש, כי אנחנו רגילים שהיום לעשותם הוא מחר לקבל שכרם. זאת אומרת שאין בעולם הזה את היכולת לקבל את ההנאה, את התענוג מהתורה ומצוות שלומדים ומקיימים. אין את זה בעולם הזה. בעצם העולם הזה הוא לעבוד קשה, היום לעשותם. בעולם הזה צריכים לעבוד, זה העולם של העשייה. אחר כך לעתיד לבוא יתחיל להתגלות כל התענוג הנפלא הזה שהעבודה שלנו אחראית על להוציא ולהוליד. אלא שבא בעל שם טוב ואמר, כיוון שתואמי החיים זכו, כיוון שאנחנו כבר מתקרבים לסוף של עבודת העבודה הזאת, או העבודה הזאת נגמרת באיזשהו שלב, ובסופו של דבר כן מופיע גם בצורה כללית לכל העולם התענוג הגדול, כמו שאומר בתניה, של הגאולה שהיא נבנתה מכל עבודתנו במשך הגלות הארוכה הזאת, שכל העבודות שעשינו בסופו של דבר זה יגלה משהו נפלא. אומר הבעל שם טוב, כבר אפשר לטעום מזה, יש כבר מצב שבו בן אדם לא חייב להסתפק רק בעבודת עמל, רק בעבודת כפיים שלו, רק בהתאמצות שלו, אלא גם יכול לדרוש בעצם את האז תתענג על השם. הוא כבר יכול להתחיל להרגיש את השבת, את הזמן הזה שמתענגים על השם, שמרגישים שבאמת הדברים האלה שאני עושה הם לא נעשו רק מתוך התקפיה, אלא הם הפכו לי משהו, הם שינו משהו אצלי בפנים עד כדי כך, שזה הפך להיות תענוג אחד גדול שאני מרגיש אותו בזכות כל העבודה הקשה שעשיתי. זה על רגל אחת. הסוגיה הזאת של התקפיה והתהפכה. אצל הבעל שם טוב היו לזה הרבה הרבה הופעות. בדור של המגיד הרב אוהב לספר, אני מעולם לא ראיתי את זה כתוב, אבל שמעתי אותו אומר את זה מספר פעמים, שהמגיד נתן שתי צורות לימוד, שתי צורות עבודה לתלמידים שלו. רוב התלמידים, רוב מי שיצאו כרבים של פולין, חלק מהם גם באוקראינה, אבל באופן כללי מה שנקרא החסידות הכללית, ההדרכה שהמגיד נתן להם הייתה שאתם צריכים באמת לשאוף שהחסידים יגיעו למצב של אז תתענג על השם, צריך להגיע להתהפכה, אבל זה לא יכול להיות תלוי בחסידים. זאת אומרת, זה לא יבוא על ידי עבודה קשה. עבודה קשה, זאת העבודה של לימוד התורה, תניגלה, שס ופוסקים, קיום המצוות. התתענג, ההתהפכה, העונג שאדם מרגיש כתוצאה מהעבודה, הוא הסביר להם, אתם תיתנו לחסידים בדרך מעבר. זאת אומרת,
אתם תיתנו להם להרגיש את מה שאתם זכיתם כבר להרגיש בעצמכם. אותם תלמידים אדירים של המאגיד, אותם גדולי עולם, כמו רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, וכמו רב שלמה מקרלין. וכל ההסתעפות של התלמידים של המאגיד בדרך כלל הייתה שמגיעים אל הרבה, יהודי כשר שלומד גמרא ופוסקים, אבל את התתענג על השם, את זה מקבלים מהרבה. את זה מקבלים על ידי אמירה קצרה, וורט קצר. דבר שלא העיון בו הוא העיקר, לא העבודה הקשה של לפרק מה התכוון הרבה, אלא המאמר הקצר הזה הוא סוג של כמעט סוגסטיה. הוא כאילו שהרבה מעביר אל החסיד את תחושת העונג העילאי שקיימת אצלו. וזו הדרך של החסידות הכללית, ככה המאגיד הדריך את אותם גדולי עולם. אבל האדמו"ר הזקן דרך אחרת הייתה עמו. ולא המאגיד אמר שהדרך שבה הוא יזכה לעבוד את השם ולהיות רבה, היא לא לתת לחסידים את האז תתענג על השם בעזרת מאמר קצר, בעזרת דבר קצר. לא על ידי עיצה כזאת, לא על ידי איזשהו וורט קצר, שהוא בעצם, עוד פעם, כמו שאמרתי, הוא כאילו נותן לרגע לחסיד להזדהות עם תחושת העונג העילאי שיש אצל הרבה. המאגיד הדריך את האדמו"ר הזקן שהוא צריך להדריך את החסידים שלו לעבוד באותה עבודה שהוא עבד, להתעסק עם אותם סוגיות שהוא התעסק איתן, עד שהוא זכה לחשוף את האהבה בתענוגים, ככה זה נקרא, בלב. עד שהוא זכה לחשוף את התחושת העונג בהשם, את ההתאפחה בתוך הלב שלו עצמו. ולא לחיות, לא לקבל את החיות של העונג הזה דרך הרבה. אלא רק לקבל את ההדרכה, מה צריכים ללמוד, מה צריכים לעשות כדי להגיע לשם. ועוד פעם, זה חידוש מאוד גדול, ולכן אדמור הזה כן ייסד את חבד. מה הכוונה בחבד? שעל ידי שעוברים דרך המוחין, עובדים קשה, על ידי שעובדים קשה, זוכים לקבוע את האהבה בתענוגים, את תחושת העונג הזה, את ההתאפך בלב, בצורה קבועה. ולכן החסיד חבד הוא לא אמור להיות תלוי ברבה בשביל התחושות של ההתענגות של העונג על השם. הוא אמור לייצר את התחושה הזאת בעצמו. אני הרבה פעמים כשאני מדבר על הסוגיה הזאת, אני חושב שאחד הדרכים שאפשר לחשוב על זה, זה כשאומרים חבד, מה העיקר בחבד? האם שאתה אומר חוכמה, בינה, דעת, העיקר זה החוכמה, או העיקר זה הדעת? בתניה משמע שהעיקר זה החוכמה. בתניה, באמת שלומדים את התניה, מור זה כן מזכיר כמה פעמים, שהחוכמה היא הדרך שבה שוכן אור השם בתוך הנשמה, זה הכלי או המעבר שדרכו יכול האינסוף להיכנס לתוך הסוף. והוא חוזר לזה כחידוש של המגיד, והסכימו עם חכמי הקבלה וכל מיני דברים שקשורים לזה, שאין אור השם שורה אלא בכל עולם, אלא דרך ספירת החוכמה שבאותו עולם. מצד שני, אני חושב שבספרים שנכתבו אחרי התניה, ודיברתי על זה בשיעור הראשון, שהתניה, האדמו"ר הזקן סיים לכתוב אותו לפני המאסר הראשון והשני שלו, ואחרי המאסר השני הכל השתנה. ובעצם מאותו רגע אפשר לומר שהוא התחיל לקיים את ההדרכה של המאגיד של ללמד חסידות באופן כזה שהחסיד ילמד איך לעורר את הלב שלו עצמו ולא להיות תלוי ברבה.
אז בספרים היותר מאוחרים, שהראשונים שביניהם זה כמובן תורה אור וליקוטי תורה, שם אפשר להגיד שספירת החוכמה כבר לא כל כך מרכזית, ודווקא מה שהופך להיות העיקר זה ספירת הדעת. וזה מוביל אותנו לתוך היישום של הסוגיה הזאת של התקפיה והתהפכה בפרשה שאנו עוסקים בה עכשיו, פרשת עמלק. השבת, שבת זכור. ובתורה אור יש מאמר של אדמור הזקן, שנקרא זכור את אשר עשה לך עמלק. ושם הוא בעצם לוקח את הסוגיה של התקפיה והתהפכה ומשליך את זה על הקירור או המלחמה שעשה עמלק עם עם ישראל. איך זה עובד? אז הוא מסביר ככה, שבאמת כשיצאנו ממצרים, יציאת מצרים, זו עבודת ההתקפיה. זה די מפתיע בהתחלה כשחושבים על זה, כי יציאת מצרים נשמע לנו כאילו הגענו אל החופש. יש חופש, אז מה זה קשור להתקפיה? אבל אדמור זקן מסביר מיד שהכוונה של יציאת מצרים זה להשתחרר מהמיצרים של הגוף והנפש הבהמית. זאת אומרת, שלהשתחרר מהמיצרים זה בעזרת השכל האדם מבין שלא כדאי לו להמשיך לחיות את כל החיים שלו נענה לתאוות של הגוף ולישות של הנפש הבהמית. לא כדאי, כי באמת כל החיים יעברו עליך ואתה לא תזכה אף פעם להתענג על השם. אתה אף פעם לא תגיע לזה. אתה תמיד תישאר משועבד למיצרים שלך. אתה תישאר אני בדעת, ככה זה נקרא. כמו שאנחנו אוכלים בפסח לחם עוני. מה הכוונה שעוני? שיש לו דעת קטנה. או אין לו דעת בכלל אפילו אפשר להגיד. מה זה הדבר הזה? זאת אומרת, כדי להתחיל את העבודה, צריך איזושהי בחינה של להשתחרר מהתאוות ומהישות. חייבים איזושהי מידה. יש בן אדם שמגיע לזה בגיל 70, ויש אחד שהחכם עיניו בראשו, הוא רואה את הנולד, והוא מבין כבר בגיל 20 או בגיל 25, שלא כדאי לו להעביר את החיים שלו בחיפוש אחרי התאוות והישות שלו. כדאי לו לחפש משהו יותר גבוה. וזה יציאת מצרים. יציאת מצרים, אומר אדמור זקן, אם כן התקפיה, וההתקפיה דורשת מה שמשה רבנו אומר, שזה המעלה של עם ישראל, שהם עם קשי עורף. קשי עורף הכוונה שהחלק הזה, שהוא מקום הדעת, הדעת באדם זה הצוואר, ככה בדרך המוסבר, הגרון, מיצרי הגרון, הם המחברים, כמו בספירות, הדעת מחבר בין החוכמה ובינה לבין הלב, אז לדעת יש שני צדדים, יש לו פנים ויש לו אחור. וכשעורף, העורף שלו הוא הקושי שבו. מה זאת אומרת? קשה כמו בוק. אחד שמבין שכדי להילחם בתאוות ובישות של הנפש הבהמית והגוף, אין ברירה, אני חייב להתייחס אל עצמי בקשיות עורף, לא לוותר, ללכת בקשיות. לא לזוז. אם החלטתי שאני קם בבוקר, בשש בבוקר, אז גם אם אני הלכתי לישון בארבע בבוקר, אני מבין שאני חייב לעשות את הדבר הזה. אני חייב לשבור את התאווה הזאת שנקראת תאוות השינה. אני חייב לשבור את הישות שלי. זאת אומרת, אם אני רגיל להתהדר בהצלחות שלי וכו' וכו', אני חייב לשבור את הדבר הזה. ואין פה שום צד של להגיד טענה כנגד. זה קשיות עורף. ועוד פעם, מאיפה אנחנו יודעים שזה מעלה? בגלל שככה אומר משה אחרי חטא העגל. כי עם קשה עורף הוא. אנחנו נבין את זה בהמשך.
קצת יותר לעומק, אבל מה הרעיון הזה של קיים כשעורף? הוא זו מעלה שלהם, תדע לך, קדוש ברוך הוא. למרות שהם חטאו עכשיו בעגל, למרות שהם נפלו לאיזה ספק, האיש משה לא ידענו מה היה לו, למרות שהם נכנסו לתור, הם עם כשעורף, הכוונה של כשעורף, שכשהוא יתאפס על עצמו, הוא יגיד, מה קרם לי לעשות את השטות הזאת? לשמוע להיצעה הזאת של הישות שלי, של מה זה טוב, זה לא טוב, והוא יחזור להיות מה שנקרא, אומר אדמור זקן, מאמינים בני מאמינים. כאן זה אמונה במובן העממי שלה. אמונה זאת אומרת, דעת פשוטה, ככה זה, ואי אפשר לזוז מזה. אז הדעת הזה, הוא אומר, זה מעלה גדולה, זה נקרא קשה עורף. וזו יציאת מצרים. יציאת מצרים הוא כשאתה נהיה קשה עורף. זה ההתקפיה. אבל הקדוש ברוך הוא לא הוציא אותנו ממצרים כדי רק להיות קשי עורף. הוא הוציא אותנו ממצרים כדי לעלותנו לארץ טובה ורחבה. מסביר אדמור זה כן, מה הכוונה בארץ טובה ורחבה? הכוונה שהדעת תתרחב. הארץ כאן, זה נקרא לזה ההתפשטות, היא רחבה. הדעת הרחבה מובילה למידות רחבות בלב, לרגשות, לתענוג על השם שעליה דיברנו מקודם, והארץ טובה רחבה היא בעצם מדברת על המצב של התהפכה, שהכל מרגיש שרחב לי, רווח לי, יש לי זרימה נורמלית טובה של רגשות טובים מעבודת השם שלי, ולזה הקדוש ברוך הוא רוצה שתגיע. הוא לא רוצה שתעצר במדבר, הוא לא רוצה שתעצר בזה זה שרק עשית התקפיה ויצאת ממצרים, יפה מאוד, כל יום צריך לצאת ממצרים, לכן מזכירים את זה בבוקר ובערב. בכל יום אדם צריך לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, והכוונה היא בעבודת הנפש שהוא צריך לאמץ את גישת ההתקפיה. מצד שני, לא נעצרים שם, אלא צריך להגיע לארץ טובה ורחבה, והארץ טובה ורחבה, זו הדעת הרחבה שיכולה להתפשט לתוך המידות ולהביא להרגשה של תתענג על השם, של עונג על השם. אלא מה קרה בדרך? אשר קרחה בדרך. בא עמלק ונלחם. זאת אומרת, אומר אדמור הזקן, את עמלק יש לזהות עם מי שנלחם במעבר מקשיות עורף, מדעת של האחור לדעת של הפנים, נקרא לזה מדעת הנעלם, הדעת שהוא נמצא עדיין, אין שם באמת דעת, אלא זה כאילו איזה תוקף של העשייה של קשיות עורף, לבין הדעת הרחבה של הדעת המתפשט שיורד לתוך המידות. המלאק בא והוא פוגע כמו כל מליקה, מליקה היא נעשית מאחור, מאחורי בצוואר, מהעורף, הוא בא ומולק מאחור, הוא, בדרך כלל אנשים אומרים, הוא מפריד בין המוחין לבין המידות, אבל הכוונה כאן הוא שהוא פוגע בדעת שמחבר בין המוחין, שאמרנו שזה עוד פעם, שזה החלטה נבונה שלי, ההחלטה מושכלת שלי, שאני רוצה להתקדם מעבר לתאוות ולישות, ולכן אני עושה התקפיה, זה נעשה על ידי השכל שלי, נגיד על ידי הבינה שלי, וזה לא מאפשר להתקדם לשלב הבא, שזה ארץ טובה ורחבה. איך אנחנו יודעים באמת שארץ זה קשור למידות? אנחנו אולי נראה את זה בהמשך, אני לא מאמין שנגיע לזה, אני רק אציין איפה זה נמצא, אבל יש המאמר האחרון בספר עץ פרי, מאמר יוצא מן הכלל, כמו כל הספר כולו, כל מי שאוהב לראות את פנימיות ההלכה, זה הספר, אני לא מכיר עוד דבר כזה. ואולי פרקי הנעזר, מי שמכיר בחסידות, אולי זה משהו שקרוב, אבל זה פשוט בלתי רגיל. המאמר האחרון בעץ פרי עוסק בסוגיה של איך צריך למקם את המלאק בספירות, כמובן שהוא בדעת, אבל הוא עוסק שם גם בשאלה, זה נמצא בעצם, סליחה, זה גם בעץ פרי וגם נמצא בתיקון המדינה. יש שם הערה ארוכה בסוף, ששיבת עממי כנען, שיבה עממים שנמצאים בארץ, בארץ טובה ורחבה, אותם צריך להכניע. לכן זה נקרא ארץ כנען בהתחלה,
הם המידות של הלב, הם כנגד מידות הלב, מחסד עד מלכות. אז הכניסה לארץ זו תמיד הכניסה למידות, זה תמיד השחרור של הלב להביא אותו להתהפכה, למצב שבו מתגלה אצלו הבחינה הפנימית של הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, ולכן האדם מתחיל לעבוד לא מתוך יראה, אלא דווקא מתוך האהבה, מתוך מידות הלב. עכשיו, עד כאן, זה הסוגיה של התקפיה והתהפכה, והיישום שלה, למשל, בפרשה שלנו, פרשת זכור, על ידי אדמו"ר הזקן. אפשר כמובן ליישם אותה, את ההתקפיה והתהפכה, בהמון המון דברים. זה לא המקום היחיד, הסוגיה הזאת מופיעה בהמון מקומות. כעת, מתעוררת שאלה, ואני חושב שמהשאלה הזאת, הרב מתחיל הרבה מאוד דיונים והתבוננויות במשמעות של המלך, במשמעות של הדעת. השאלה נובעת מתוך הגימטריה הידועה של הבעל שם טוב, שהמלך שווה ספק. זה קצת קשה. למה זה מעורר קושי? כי בדרך כלל שבן אדם שומע את זה שהמלך שווה ספק, אז הוא מבין שזה פגם באמונה. אבל אמרנו מקודם שבעצם יש, או רמזתי לפחות, שיש שני סוגים של אמונה. יש אמונה במשמעות, כמו אני מאמין בביאת המשיח. האמונה הזאת היא לא נועדה להיות דוגמה, כמו בנצרות למשל. זה לא אמור להיות, טוב, הרמב״ם אמר, אז אין לי ברירה, אני צריך להאמין. לא ככה זה עובד, האמונה הגבוהה. האמונה הגבוהה היא כוח בנפש. האמונה שבכתר, ככה זה מצויר, היא שורש, היא מקור לכל הכוחות הנפשיים של האדם. אמונה כזאת לא שייך לדבר עליה במונחים של דוגמה, זאת אומרת, אני חייב להאמין ככה. אמונה כזאת היא, כי עמך מקור חיים. זאת אומרת, היא מקור החיות של האדם. זה משהו אחר לגמרי. יש לעומת זאת, כמו שאמרנו, מאמינים בני מאמינים, ששם הכוונה זה שהאדם הוא עקשן. הוא מאמין במשהו, וזה באמת קרוב להיות כמו דוגמה. כן, זה שאני החלטתי שאני כל בוקר קם בשש בבוקר ולומד רמב״ם יומי, ואחרי זה מתפלל בזמן בשש וחצי, ועושה את זה ועושה את זה ועושה את זה, זה סוג של דוגמה, זה באמת איזה משהו דתי, שהוא חיצוני, הוא נתפס כחיצוני. באמת אמרנו, זה ההתקפיה. אין מה לעשות, אי אפשר להתקדם בלי זה. חייבים את זה. אבל עוד פעם, האמונה הגבוהה היא לא נועדה להיות משהו ש... טוב, עכשיו... לא משנה מה אני אאמין שהמשיח מגיע. לא. הרעיון הוא שהאמונה במשיח היא זאת שמניעה, היא זאת שנותנת לי כוח לעשות הרבה דברים. זה הפוך מההתקפיה. ההתקפיה זה כמו ליצור כלי. האמונה הגבוהה היא כמו אור. אז בדרך כלל ששומעים שהמלך שווה ספק, אז איפה יש ספקות? יש ספקות באמונה. אז אנשים חושבים, אז ככה, אני לא אומר שזה לא נכון, אני רק אומר שזה מעורר מחשבה. אז חושבים בדרך כלל, אז המלך הוא מטיל ספק באמונה שלי, במקור של הכוח שלי. אבל הרב שמכיר היטב את הסוגיה הזאת, הוא אומר בעצם, אבל המלך הוא כנגד הדעת באמת. זאת אומרת שהאמונה שבה הוא נלחם, הספק שהמלך בא להקות אותו, להקות אותה, האמונה הזאת היא אמונה שבדעת, זה כמו המאמינים בני מאמינים שהסברנו. זאת אומרת, אלה האמונות של הקשיות עורף, ההתקפיה. המלאק בא להפיל את ההתקפיה. עכשיו זה חידוש מאוד גדול להגיד כזה דבר, כי באמת, האמת, אבל זה מתאים לפסוקים. ויזנב בך כל הנחש אלים אחריך.
מה זה בן אדם נכשל? נכשל. זאת אומרת, הוא לא עומד בהתקפיה. מה זה נכשל? איפה הכרתי נכשלים? שעשינו מסע בצבא, אז היה מישהו שעושים טיול, כן? ומישהו נכשל כי הוא לא עומד בקצב, הוא לא, אין לו מספיק התקפיה. אז זה דווקא קצת מתאים. זה מתאים הדבר הזה. שהמלאק בא והורס לך את ההתקפיה. אבל, זה, אבל בכל זאת זה נשאר קצת תמוע. מה, אז באמת, המלאק זה, זה מה שהוא עושה שם? זו הפעולה שלו? זו הפעולה ש... אז כאן הרב מדייק, וגם אמרנו את זה ביחס לאדמור זקן, שלפעמים אולי אפשר לא לשים לב לזה, שהכוונה היא שהמלאק לא מאפשר את המעבר מהתקפיה להתהפכה. זאת אומרת, למה בן אדם נכשל? למה התקפיה לא הומרה מספיק טוב להתהפכה? למה העבודה הקשה לא תרגמה את עצמה לרגש אמיתי בלב? כי בא המלאק וקטע את המהלך. זאת אומרת, הוא היה נכשל בגלל שהוא לא זכה עדיין להרגיש את רגש הלב. אז באיזשהו שלב הוא התעייף אותו אחד. אז באמת בן אדם שעובד ועובד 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 ולא זוכה אף פעם לראות שום דבר מהעמל שלו, את התוצאות, הוא לא מרגיש שום דבר בלב, זה באמת גורם להיות נכשל. זה באמת גורם לך לעייפות החומר. זה מאוד קשה. בא המלאק ואומר לך, אתה יודע מה? אתה יודע למה זה לא מצליח? כי זה לא אמור להצליח. אין לך בלב שום דבר. זה לא נכון. כל דבר שאתה אחרי העבודה הקשה תדמיין שהשגת, תדע לך שזה הכל דמיונות. זה לא אמיתי. וזה הספק שהוא מטיל לך. הוא מטיל לך את הספק שבכלל אפשר להמיר את העבודה הקשה של ההתקפיה בעבודה של ההתהפכה, בשכר של ההתהפכה. זה בעצם המקום שבו המלאק פוגע. זה המלאק שנותן ספק. עכשיו, מכאן נפתח פתח אדיר להבין את המעבר מהתקפיה להתהפכה. את המעבר, אפשר להגיד, בין הדורות שבהם עוד לא זכינו לאור החסידות, לבין הדורות שכבר יש לנו את אור החסידות. הדעת זה הנפש. זאת אומרת, לפני שהחסידות התגלתה, זה לא שלא היו יחידי סגולה שידעו שיש נפש וצריך לעבוד עליה, אבל זה דבר מאוד מעניין שכשקוראים, למשל, את הלכות דעות של הרמב״ם, שאפשר לטעון שמבחינה מסוימת, זה הפסיכולוגיה של הרמב״ם. נכון, יש לו גם שונה פרקים, יש לו עוד דברים להגיד, יש לו עוד דברים במורה נבוכים, אבל מבחינת מה שהוא חשב שהאדם הממוצע צריך לדעת, אני חושב שזה כתוב בהלכות דעות, זו פסיכולוגיה בהיביוריסטית. זאת אומרת, זו פסיכולוגיה התנהגותית בעיקרה. הרמב״ם כמעט לא מתייחס לנפש בצורה שבה אנחנו היינו מתייחסים לנפש. החסידות היא בעצם המקור של לקחת את כל מה שהראשונים כתבו, אפילו עד לחזור עד התורה ולשלמה במשלי, ולתרגם את זה במה שאנחנו היינו מכנים היום פסיכולוגיה מודרנית. זאת אומרת, ההכרה של האדם את עצמו, מה שהוא מתחיל להכיר אצלו. ולכן הדברים האלה נהיים כל כך חשובים. זאת אומרת, מה זאת אומרת? מה מבחינה פסיכולוגית מהווה את המעבר, את הדעת, שמעביר בין הדעת הנעלם שקראנו לזה, בין הדעת המתפשט? מה הם הדברים האלה? אז במאמר השני של הספר פורים לנו, שישראל, יש שם תמצית של שיעור מאוד מאוד יפה שהרב נתן לפני, אני חושב, 5 או 6 שנים, על הספקות שהעמלק נלחם בהם. ועכשיו ננסה להסביר את זה. כן, אני מקווה שזה מובן. שבין ההתקפיה לבין ההתהפכה בחסידות, כפי שזה הוסבר בחב"ד,
לא חיברו, לפחות אני לא מכיר שחיברו ישירות את העניין הזה של עמלק הוא ספק. כן, אדמור זקן כותב שהעמלק זה מה שמפריע. אבל לחבר את זה עם ספק ולהסביר מה הספק כאן בעצם, מה בעצם עמלק מטיל בו ספק, אני חושב שזה החידוש של הרב. אז מה הספקות? קודם כל נגיד גימטריה, כי גימטריה פותחת כאן את הכל, זה אחד הגימטריות הכי יפות, אני חושב. המלאק הוא דור חמישי, הוא לא התחיל מעצמו. הרי הראשון הוא אברהם ויצחק, כמו שאצלנו. אחר כך היה עשיו, אצלנו זה כבר יעקב, כן? אבל אברהם, האבות שלו, אברהם, יצחק, עשיו, והאבא שלו היה אליפז. והוא המלאק. אז יש לו חמש דרות. אברהם, יצחק, עשיו, אליפז, המלאק. הסכום של חמש השמות האלה ביחד, שמחלקים אותו בחמש, כלומר, הערך הממוצע שלהם הוא המלאק, הוא ספק. אז מכאן מגיע רעיון גאוני, שאם יש לנו כאן חמש דורות, וכל אחד מהם הממוצע שלו הוא ספק, אז מה שזה אומר זה שיש חמש ספקות קיומיים, נקרא לזה, שהנציג של כל אחד יתברר בדור של אברהם, של יצחק, אולי עשיו כבר לא בירר, אבל הוא יתמודד עם הספק הקיומי הזה. אחר כך אליפז יתמודד עם הספק הקיומי שלו, ובסוף גם המלאק יתמודד עם הספק הקיומי שלו, והם לא פתרו אותם, אבל הדורות המקבילים אצל עם ישראל כן פתרו אותם. זאת אומרת, יעקב פתר את הספק הקיומי שעשיו התמודד איתו, והשבטים פתרו את הספק הקיומי שאליפז התמודד איתו. והדור שיצא ממצרים, שהתמודד עם המלאק, הוא היה אמור לפתור את הספק הקיומי שהמלאק מתמודד איתו. אז המאמר הזה, שנקרא חמישה ספקות וחמש מחציות, גם השם עצמו זה הברקה, בא ואומר מה שהתחלנו להגיד מקודם. שהספק כאן הוא האם על ידי כך שתגביל את עצמך יתגלה משהו יותר גדול. נגיד את זה בלשון אחרת, הרב אוהב לחנות את זה השלם וחצי של אבולעפיה. כשאתה עושה את עצמך חצי, יש אפשרות להתחבר עם השלם. או כשזה מגיע ללב שלנו, אז זה לא רק להתחבר עם השלם, אלא גם לגלות את השלם שנמצא בפנים. זאת אומרת, ההתקפיה היא למעשה פעולת החצי, היא לחצות את עצמי. התוצאה של ההתקפיה היא ההתהפכה, וההתהפכה זה גילוי השלם. הגילוי השלם זה גילוי האלוקות, שהקדוש ברוך הוא השלם שרוצה להתגלות בתוכי. עכשיו, אם זה היה רק ככה, אז היה לנו רק דבר פשוט, אבל כמובן אמרנו שיש חמש ספקות קיומיים, אז כל אחד מהם יגלה שלם אחר. יש דרך אחרת לנסח את זה, שזה בגלל שישראל כתב את המאמר, אז אני משער שזה הגיע משם, אני לא זוכר את זה מהשיעור, אבל יכול להיות שהרב גם אמר את זה. ישראל, הדבר הכי חשוב אצלו זה הברית. בכל דבר שישראל אריאל כותב, יש באיזשהו מקום תמצא את העניין של הברית. אז ישראל מתאר במאמר הזה, איך שהוא כתב את השיעור, שכל אחד מהחצאים האלה, הוא נועד לגלות את השלם, ועל ידי הגילוי של השלם, נוצרת הברית בין השניים. איפה אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים את זה בצורה רטת, בברית בין הבתרים. שבברית בין הבתרים, אברהם ביטר את החיות. הוא ביטר אותם, הוא ביטר אותם לחצי. הוא עשה את הפעולה של החצי, של הלחצות את עצמו. התוצאה של זה היה שהאמין בהשם והחשבה לו צדקה. הוא עשה את זה, כאן אפשר להבין אפילו את האמונה הזאת, כאמונה של אמונה של התקפיה, שהוא כפה את עצמו. להאמין בהשם, והשם החשיב את זה צדקה.
וכתוצאה מזה הקדוש ברוך הוא מגלה לו את השלמות שלו. מה השלמות? התהלך לפניי והיה תמים. תמים כאן זה השלמות. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שהסכמת לחצות את עצמך, הסכמת לעשות את ההתקפיה, לחצות את עצמך, אצלך, לך, אני אגלה את השלמות שלי. ומה זו השלמות שלי? היא תתגלה אצלך, היא תלך לפניי, אתה תאמר לאיפה נלך, השלמות תתגלה אצלך, ויהיה תמים, השלם יהיה אתה. ומצאת את לבבו נאמן לפניך. איך זה עובד בחמש דורות האלה? אז אומר הרב, שבדור של אברהם, זו הייתה שאלה, האם יש הקדוש ברוך הוא? אין הקדוש ברוך הוא. זו הייתה השאלה של, האם יש בורא לעולם? או אין בורא לעולם? מה הייתה התשובה של אברהם? יש בורא לעולם. איך מגלים אותו? איך אני מגלה? אני צריך לחצות את עצמי. האדם צריך להרגיש שהוא חסר. האדם צריך להרגיש שהוא לא כל יכול. האדם צריך למעט את עצמו. אפשר לבוא ולהגיד בצורה פשוטה, שאדם הראשון אכל מעץ הדעת בחטא, ולכן הוא התמעט. אבל אברהם השתמש בהתקפיה כדי למעט את עצמו. בהתקפיה אמרנו זה קשיות העורף של הדעת. הוא לא אכל מעץ הדעת, הוא לא עשה את זה בחטא, אלא הוא עשה את זה בצורה מושכלת, בצורה מותרת. לקחת את הדעת, להבדיל בין טוב לרע, להגיד, עד כאן אני עושה ומכאן אני לא נוגע. שזו הייתה אמורה להיות, זה אמור היה להיות במקור הרעיון של עץ הדעת. שבאמת והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע, אבל זה לא באמת לדעת טוב ורע, אלא להבדיל בין הטוב לרע. זה הקשיות עורף שאברהם ניחן ביכולת שלו לעשות את זה. וכשהוא חצה את עצמו ואמר, אני חצי יצורה, אני לא שלם. אז הופיע עליו בעל הבירה. אז הגיע השלם. אז הופיע עליו הקדוש ברוך הוא. וזה הספק הראשון. אז זאת אומרת המלאק בא והורס את זה. המלאק בא ואומר לאדם, אתה טוב לך לבד. אתה לא צריך את הקדוש ברוך הוא. לא ראיתי לא מזמן. מה יותר גרוע מאתאיזם? אז מישהו כתב יפה. יש, כתב את זה באנגלית בצורה שמאוד מתאימה. אני לא זוכר איך זה היה באנגלית. כן, סליחה. אפתאיזם. זאת אומרת, אני אפתי. לא אכפת לי אם הקדוש ברוך הוא קיים או לא. זה לא סוגיה בשבילי בכלל. למה? כי אני שלם. זה לא מעניין אותי. אז היכולת הזאת לחצות את עצמי, זה בעצם מה שהמלאק פגע בספק הראשון. הספק, האם אני אשלם? כן, זה בעצם, הוא פוגע בספק. הספק הוא, הספק, הוא לא ספק במשמעות שהוא מטיל ספק, אלא הוא פוגע ביכולת שלי להטיל ספק. במה אני מטיל ספק? בשלמות שלי. ועל ידי שאני מטיל ספק בשלמות שלי, הקדוש ברוך הוא יכול להתגלות את עצמי. זה הראשון. אני רציתי להגיד על זה עוד משהו אחד, אבל עכשיו ברח לי. מה היה אצל יצחק? כן, מה רציתי להגיד על זה? עוד פעם ברח לי. דווקא נקודה חשובה, אבל לא מצליח לאחוז בה כרגע. אצל יצחק הסוגיה הייתה משהו אחר. עכשיו נזכרתי. הדעת תמיד נתפסת כחצויה לשניים. זה המשמעות של הדעת. יש החסדים שבדעת ויש הגבורות שבדעת. איתרא דחסדים ואיתרא דגבורות. אנחנו לא מוצאים שום דבר כזה באף ספירה אחרת. זאת אומרת, גם כשאנחנו מציירים צורה, אז זה תמיד זה לחצות את זה. שחור לבן. זה תמיד אנשים שואלים, למשל בסוד השם נראהו, מופיע הצבעים של כל הספירות. אז שואלים, אז איפה הדעת פה? לדעת אין שם צבע. אז באמת היו ספרים שהיינו צריכים בסוף להכניס את זה. אז שאלתי את הרב, אז מה? דעת זה שחור לבן.
באמת הספר הנפש. זו הסיבה שבמקור הוא היה שחור לבן. כי הנפש, מי שמכיר, תורת הנפש זה כנגד הדעת. כמו שאמרנו, זה הפסיכולוגיה של היהדות, של החסידות. בדור של יצחק, כבר השאלה היא אחרת. השאלה היא, יש השגחה? סליחה, בדור של יצחק זה השאלה של, האם אני טוב או רע? האם אני טוב או רע? מה משניהם אני בכלל? רואים את זה מאוד בולט, שיצחק ורבקה מתמודדים כאן עם שני בנים שהם מאוד שונים. ועם מה אתה מזדהה? והיכולת של יצחק היא יכולת השפלות לבוא ולהזדהות עם הנפש הבהמית. מה זאת אומרת להזדהות? איתה להבין, כמו בתניה, שאני בעיקר מזדהה עם הנפש הבהמית. אני, זה מה שנקרא בתניה, שהאדם בבינונים הוא הנפש הבהמית. כן, הנפש הבהמית היא האדם בבינונים. זאת אומרת, זה האדם. אני מזדהה עם זה. ברגע שאני מסוגל לבוא ולהגיד, אני כזה חצוי, שלא רק שאני לא הכל, אלא אני גם החלק הלא כל כך מוצלח שבי. אז הקדוש ברוך הוא יכול להופיע בשלימות שלו, וזה נקרא הנפש האלוקית. וזה נקרא יעקב. בכלל בקבלה, שמחפשים את זה בכתבי הארי, אז הנפש האלוקית נקראת יעקב. עשיו הוא הנפש הבהמית, זה די פשוט. הוא שעיר, הוא אדום כמו הבהמה, ויעקב הוא הנפש האלוקית. אז זה מאוד מעניין שיצחק אוהב את עשיו. למה הוא אוהב את עשיו? הכוונה כאן אוהב, הוא מזדהה איתו. כמה שיצחק הוא צדיק, אבל הגדולה שלו, היכולת שלו להטיל ספק בצדיקות שלו. אולי אני לא צדיק בכלל. וזה באמת כל התניה, מה הוא בא להגיד? שהלוואי בינוני, שהלוואי שאני אהיה אחד שאומנם מזדהה עם הנפש הבהמית שלו, אבל תמיד בסוף שומע על העצה הטובה של יעקב שלו, לנפש האלוקית שלו. זה בדור של יצחק. בא עמלק ומטיל ספק, אומר, לא, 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 אני צדיק כבר. אני ראשית, אני הכי חשוב. אני ודאי צדיק. ואחד כזה שהוא ודאי צדיק, הוא לעולם לא יכול לתת מקום לנפש האלוקית שלו להופיע. זאת אומרת, עוד פעם, הוא לא יכול להיות חצי כדי לאפשר את השלם. הוא לא יכול לעשות את ההתקפיה כדי להגיע להתהפכה. כי עוד פעם, מה זה ההתקפיה? ההתקפיה זה עבודה עם הנפש הבהמית שלי. הנפש הבהמית שלי היא זאת שלא רוצה לקום בבוקר. התאוות שלי, של הגוף, שהנפש הבהמית מחיה אותו, הם אלה שגורמות לי שאני אבלה יותר מדי זמן אוכל, ויותר מדי זמן בחיפוש אחרי פרנסה כדי שיהיה לי את התאוות שלי. ואני לא אקדיש את הזמן שלי ללימוד תורה או לעשות מעשי חסד. ואני אחזיק את הכסף שלי כי יש לי תאווה לזה. וכן הלאה. אז בית התהפך ומגלה את השלם. אם תצליח לעשות את ההתקפיה ולא ליפול ברשת של המלאק, אז תוכל להגיע להתהפך ולגלות את השלם, שזה הנפש האלוקית, שבאמת המהות שלה נמצא, אם כי שמתחילה כאילו מהשכל, אבל באמת המהות שלה נמצא בנקודה פנימית של הלב. זה בדור של יצחק. בדור של יעקב, צריכים כבר לסיים, הדור של יעקב, השאלה כאן הייתה השגחה. יעקב הוא למוד הרבה מאוד ייסורים. יוסף, ובנימין, ושימון, ודינה, ולבן, וכל צד ושעל שהוא הולך, הוא מלומד בייסורים. וכמו שהוא אומר בסוף, כשהוא מגיע למצרים, מעטים ורעים היו ימי שני חיי. כן, היו לי ימים מעטים ורעים. וכאן השאלה היא השגחה. האם יש השגחה או אין השגחה? אז עוד פעם, גם כאן, השאלה היא, לא נוכל עכשיו להיכנס לזה, אני כן מציע לקרוא את המאמר בספר פורים לנו, המאמר השני. בשבטים, אמרנו שהשבטים זה כנגד אליפז. הספק שהתגלה שם זה האם אני שלם לבד? האם אני שלם לבד? זאת אומרת, אדם צריך להטיל ספק בלבדיות שלו.
כל אדם צריך להיות מספיק נוח לו עם עצמו, כדי שהוא יוכל להיות עם עצמו לבד בשקט ולא להשתעמם. אבל כדי ליצור קשר עם הזולת, צריך להטיל ספק בכמה אני באמת מעניין. בכמה באמת זה ראוי. כמה באמת אני שלם כשאני לבד. אני אתמול שמעתי איזה ראיון עם מניס פרידמן. זה האח של אברהם פריד, מי שלא מכיר. גם הוא בעל יכולת תקשורת נדירה, כמו האח שלו. אלא שהוא מתעסק יותר, עם נפש. ובעיקר מה שהוא ידוע, הוא ידוע בשביל הדרכת זוגות שלו. אז הוא אמר שם משפט מעניין, הוא אמר שמתי אתה מוכן להתחתן? כשאתה מתחיל להשתעמם מעצמך. יש בזה מין הצדק, אבל הייתי אומר שאם בן אדם משתעמם מעצמו, אז יש לו איזושהי בעיה. לא חייב להיות שתשתעמם מעצמך. אבל אתה כן צריך להטיל ספק בכמה השבלוליות הזאת שלך בתוך עצמך היא באמת ראויה. אם אתה לא יכול להטיל בזה ספק, אתה לא יכול להתחתן. כי להתחתן זה לבוא ולהגיד שלא טוב האדם להיות, לא טוב האדם לבדו, לא טוב להיות האדם לבדו. מה זה לא טוב להיות האדם לבדו? לא טוב להיות לבד. אני, כשאני לבד, מה אני? כשאני לעצמי, מה אני? אני לא כלום. זה בעצם אותו משפט. הניסויים, היכולת להתחבר עם הזולת, והסי של היכולת להתחבר עם הזולת, זה הניסויים, זה מתוך ההבנה שאני כשלעצמי, אני לא שווה כל כך הרבה. אני לא שווה מה שחשבתי שאני שווה. אני חצי. וכדי לגלות את השלם, אני צריך להתחתן, אני צריך להתחבר עם עוד אדם. אז זה השבטים תקנו, ואליפז לא תיקן. דור היציאה ממצרים, כמו שאמרנו, זה ההתקפיה של עבודת השם. זה ההתקפיה הכללית הזאת שנדרשת כדי להגיע להתהפכה. והספק הזה הוא הספק הקיומי שבא המלאק ונלחם נגדו. העבודה הזאת של התקפיה והתהפכה, העבודה הזאת של הדור שיצא ממצרים, שצריך להשתמש להטיל ספק בעצם בקיום הכי בסיסי שלי, בגוף ובנפש הבהמית, להטיל בהם ספק, ולבוא ולהגיד שבעצם נועדתי לעשות דברים יותר גדולים, והדרך היחידה שאני אעשה אותם, זה על ידי זה שאני עטיל ספק בנכונות. זה מאוד קשה. למשל, המלאק היו מחשפים, במיטה מסוימת, אבל זה לא סתם מחשפים. הם היו מחשפים מהסוג שהיום היינו קוראים לזה וויקה, או היינו קוראים לזה פנתאיסטים. הם השתמשו בטבע. מה זאת אומרת הם השתמשו בטבע? היהודי מטיל ספק בטבע. לא כי הטבע הוא רע, לא כי כדי לגלות את מה שלמעלה מן הטבע, הטבע חייב להיות חצוי. עוד פעם, גם לגבי הטבע שלי אני מטיל בו ספק. נכון, הטבע שלי זה הגוף והנפש הבהמית שלי, זה הנפש הטבעית. אלה הטבעים שלי. אבל אם אני רוצה להתקדם, לעשות משהו יותר גדול, אומר הרב, אני צריך להטיל ספק בדברים הכי פשוטים. היה שיעור לפני המון שנים שהתחלנו, היה לנו בית מדרש לפני כמעט 20, כן, 20, יותר 22 שנים, בימין משה, בבית כנסת שם. והשיעור שאני זוכר, ואני חושב שהייתי אל כל השנים, מנסה עדיין למצוא איפה הוא רשם אותו, כי אז באותו זמן הוא היה רושם ביד, וגם אני רשמתי אותו באיזשהו מקום, אני צריך למצוא אותו גם כן. היה שיעור נפלא שהרב קרא לו, התרת הספקות. מה זאת אומרת? ושם הוא לימד את החמש ספקות האלה. זה היה גרסה מאוד ראשונית של מה שעכשיו דיברנו עליו. שם הוא לימד את זה במשמעות של אין שמחה
והשמחה הכי גדולה כידוע זו שמחת מחיית המלך של פורים. אין שמחה יותר גדולה מזה, כהתרת הספקות. מה זאת אומרת התרת הספקות? שאני מתיר לעצמי להטיל ספק. מה הספק? הספק הוא כמו שאמרנו, הספק הוא האם אני שלם בכל מיני צורות. והצורה האחרונה היא הכי משמחת בסופו של דבר. זה היכולת שלי להטיל ספק האם באמת הגוף שלי והנפש הבהמית, הטבע הראשון שלי הוא באמת כל כך צודק, הוא באמת כל כך נכון. ברגע שאני יכול להתיר לעצמי, להטיל בזה ספק, אני יכול להתקדם להתקפיה, ומההתקפיה לעבור להתהפכה. עכשיו, עוד פעם, ההתקפיה, עכשיו אני רוצה לסיים עם נקודה אחת אחרונה, להסביר את האשר קרחה בדרך, איך שהרב מסביר את החיבור פה. ההתקפיה זה הרגשת החצי שלי. כל התקפיה זה בעצם כמו לחצות את עצמי, לעשות את עצמי חצי. ההתהפכה זה כשאני אהפוך להיות שלם, או יתגלה בי השלם. החיבור ביניהם נעשה על ידי חום. עכשיו כאן אין לנו זמן להיכנס, כי אני אמרתי שלא נגיע לזה, זה היה המאמר האחרון בספר עץ פרי, ששם הרב דן במה זה אומר שהמלך הוא כנגד הדעת מבחינת העממים, ויש כאן סוגיה גדולה של הרוגת שובר מול הרבה, שהרוגת שובר אומר שבסופו של דבר להמלך יש תכונה מיוחדת, שברגע שאין אומה שנקראת המלך, לא יכולים להיות פרטים שנקראים המלך. והרב טוען שלא, שיכולים להיות גם פרטים, ולא רק שיכולים להיות פרטים, אלא זה לא מונע, זה כמו כל אומה, כמו מואב וכולי. ואז יש את השאלה של סנחריב שבלבל את האומות, ובאמת מאמר יפה יפה. אבל זה מביא אותנו לשאלה, איך אתה מחבר את ההתקפיה וההתהפכה? איפה בדיוק המלא כאן? אז הבנתי, הוא לא נותן לי להרגיש את החצי, אבל הוא גם פועל על נקודת המעבר, כי זה מה שאדמור זקן אמר, הוא לא נותן באמת לעבור מהתקפיה להתהפכה. מה מעביר? אחד הדברים הנפלאים שיוצאים במאמר הזה על המלך בעץ פרי, הוא שזה מה שנקרא כלל הצריך לפרט. ההתהפכה מתרחשת, כשבן אדם מתחיל להרגיש שבכל פרט ופרט שהוא עושה בו התקפיה, יש חשיבות. זה לא סתם, זה לא כלל. זה לא רק איזשהו כלל כל בוקר, כי אני בן אדם, מתי אני נשחק? כשכל בוקר אני צריך לקום בשש, כל בוקר זה אותו הדבר, אותו הדבר, אותו הדבר. האותו הדבר, השגרה הזאת, היא מקררת. זה אשר קרחה בדרך, דרך ארוכה שלא נגמרת. הדרך להחיות את הדרך זה להסתכל בכל פרט בפני עצמו, כשיטת הרבה. שגם אם יש רק פרט אחד, זה אמיתי. כל בוקר שאני מצליח לקום בשש, זה דבר משמעותי בפני עצמו. אני צריך ליהנות מזה, כאילו כבר גיליתי את השלם. אני צריך להרגיש את הפרט, אפילו שהוא חלקי, אבל צריך להרגיש את החשיבות שלו. צריך להרגיש את ההערה שיש גם בו, את החשיבות שיש גם בו. אז קצת ערכנו, אז בעצם הגענו בדיוק לשעה, התחלנו קצת מאוחר ב-10. יש עוד הרבה מה להרחיב, אבל אני מקווה שעכשיו בסוגיה הזאת של ההתקפיה והתהפכה, אז ראינו חלק מהחידושים הכל כך יפים שיש לרב לחדש את זה, וכמו שניסיתי, אמרתי שאני אנסה כל פעם לקשר את זה לפרשת השבוע, אז הפעם זה היה ביחס לעמלק. תודה רבה לכל מי שבא, ואני מקווה שנתראה בשבוע הבא, כן, זה יהיה ערב תענית אסתר. אז כל טוב. בסדר, ממש תודה רבה. קרים למי שלא, סיים את היד שלו. ברוך השם, אנחנו עוד...